קו לחיים בשבילי זה ארגון שפשוט נותן ערך מוסף גדול מאוד לחיים של הילדים שלנו. מוסיף להם הרבה מאוד חוויות שבדרכים אחרות עליהם קשה מאוד לקבל אותן. לוקח אותם למקומות ולאתרים בצורה מרוכזת ויפה, ודואג להם מסרוך נעל ועד פיל. דברים שהם לא יכולים לקבל במסגרות אחרות, אלא בקמצוץ, פעם פה ופעם שם. בכך שהם נחשפים לעולם החיצוני, לכל מיני גירויים, לכל מיני מקומות, זה עוזר להם בעצם להרגיש את עצמם כחלק בעולם היומיומי הרגיל, והם מרגישים שהם יכולים להשתלב בו בצורה הרבה יותר טובה, ולפעמים יותר קלה ממה שהם חשבו שהם יכולים. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי, נושאי בשורה רעה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. שיש לי להגיד, אני עוד אצרח, אפילו בירח ישמעו,
כמה החיים זה בשבילי כמו בית, אתה בא ישר חיבוקים, נשיקות, שפחות, כאילו אנחנו מכירים כבר 20 שנה. קאפ לחיים, בשבילי, זה משפחה אחת קטנה, אני בעמותה חניך מגיל קטן, ואנחנו רוצים חיים לצורך חיים.